בואו נסתכל על הגרף שמתואר כאן. יש לנו גרף של הפונקציה y של המשתנה t, כאשר t מתאר לנו את הזמן בשניות. כמו שאתם רואים כאן, sec אומר seconds. עכשיו, הגרף הזה מתאר לנו למעשה פונקציית סינוס, פונקציה מחזורית של סינוס. כאשר האמפליטודה או המשרעת של אותו גרף סינוס זה 5, וזמן המחזור זה חצי שנייה, כמו שאתם רואים כאן, מפיק אחד לפיק שני, בין C1 ל-C2. מכאן שהתדר של הפונקציה זה 1 חלקי זמן המחזור, שזה שווה ל-2 הרץ. זאת התדירות של פונקציית הסינוס שלנו. את אותה פונקציה אני יכול לתאר בצורה אחרת בתחום התדר. זה אומר שאם אני אקח את הפונקציה שלי ובמקום y של t אני אתאר אותה כ-y של f, כאשר f זה התדירות בהרצים, אז אני אראה שיש לי קו ישר בנקודה f שווה 2 הרץ בגובה 5, שזה בדיוק המשרעת של פונקציית הסינוס שלנו. אז מה למעשה עשינו כאן? תיארנו את הפונקציה שלנו בתחום התדר, כמו שמתואר כאן. עכשיו, בואו נסתכל על הגרף הזה. הגרף הזה שמתאר את הפונקציה y של t הוא כבר גרף הרבה יותר מורכב, לא סתם פונקציית סינוס כמו שראינו מקודם, אלא משהו קצת יותר מסובך. אבל מה שמעניין זה שנוכל לראות שהפונקציה הזאת למעשה מורכבת משתי פונקציות סינוס, הראשונה בעלת אמפליטודה של 5 ובתדירות F1 של 2 הרץ, והשנייה באמפליטודה של 2 ובתדר של 6 הרץ. ואז אם נרצה לתאר את הפונקציה הזאת כמו מקודם בתחום התדר, נוכל לראות שנקבל פונקציה y של f, כאשר f זה שוב התדירות, רק שכאן יהיו לנו שני פסים, האחד בתדר 2 הרץ ובאמפליטודה של 5, והשני בתדר של 6 הרץ באמפליטודה של 2. אז זה התיאור של הפונקציה שלנו בתחום התדר. גם אם נסתכל על כל פונקציה שהיא מורכבת ומכוערת כמה שאפשר, נוכל לראות שניתן לפרק אותה לאוסף של גלי סינוס באמפליטודות שונות ובתדרים שונים. ואז נוכל לתאר גם את זה בתחום התדר, כמתואר כאן, באמפליטודות שונות ובתדרים שונים. כעת מה שאני אעשה, אני אקח את התיאור של הפונקציה שלנו בתחום התדר, כמו שראינו מקודם עם הפונקציה שמורכבת מחמישה גלי סינוס בתדרים ואמפליטודות שונות, ונעשה את הפעולה הבאה. נרשום שוב את התדרים של פונקציות הסינוס השונות שממנה מורכבת הפונקציה, וכל תדר נכפול בשני פאי, ולמעשה נקבל את הדבר הזה שמסומן באומגה, אות שנקראת אומגה, וזה נקרא תדירות זוויתית אשר מופיעה ביחידות של רדיאן לשנייה. אז כאמור, אם נכפול כל אחד מחמשת התדרים האלו בשני פאי, נקבל את התדירות הזוויתית של כל אחד מגלי הסינוס שמרכיבים את הפונקציה שראינו. כלומר, אומגה, התדירות הזוויתית, שווה לשני פאי כפול f. וגם את זה נוכל לתאר בגרף שיראה ככה, שכל ההבדל בין הגרפים זה שכאן ציר ה-x שלנו הוא ציר התדר ביחידות של הרצים, וכאן ציר ה-x שלנו הוא ציר התדירות הזוויתית ביחידות של רדיאן לשנייה. כעת אנחנו מוכנים
להבין את ההגדרה של התמרת לפלס.